לעזאזל, אני ארגונים בגלל המלחמה, אני משוק לא בקף כי אני יכול להרביץ פאקים מכות, מוצץ למחבל את הראש, בגלל שהוא פאקים חייל, מחיילים צריכים לשמוע עלינו. עלינו, מחבל התפלא מזה שאני בקרב, הוא לא חושב שאני אהיה בקרב, הקרב הזה היה קשה, אבל איך הוא ננצח? המחבל היה ממש דומה לרוצח, אבל למחבל היה פאקינג נשק. נשק. דבר אלקטרוני זה טוב, אבל אני עצבני. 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 אני יכול לכעוס, אבל לא בא לי. אנחנו נוכל להרוג את כולם, אבל נקבוש בהתחלה את עזה. אבל יש לי שאלה, מה נעשה מתי שנקבוש את עזה? אנחנו כועסים על כל האנשים שאומרים פרי פלסטיין, אבל בסוף הם יגידו פרי ישראל. פרי ישראל. פרי ישראל. אני עצבני בגלל המלחמה ובגלל הצברים שעושים ראפ. יש מדינת ישראל זרים שאף אחד לא מכיר אותם, כי הם חייזרים שחוטפים פערות. חיילים רוצים שאזרחים יצליחו לחיות את כל החיים שלהם, אבל לא כולם מצליחים. אני עצבני כי יש אצלי זמרים בבית. זמרים בבית. דבר אלקטרוני זה טוב, אבל אני עצבני. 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 מחבלים יכולים לפרוץ אליכם לבית כמו ב-FBI. החילוץ יעזור לנו שזה לא יקרה. אנחנו נעשה שיפוץ בעזה מתי שזה ייגמר, כי עזה מחויבת בשיפוץ טוב. בקרוב אני לא אהיה עצבני וזה יהיה טוב. אני קרוב לעזה בשביל שהם יותר לא יהיו יוצאנו במדינה. אני רוצה להיות עצבני אבל אני כבר לא עצבני, בגלל שהמלחמה כבר נגמרה. אבל אני תמיד יהיה כועס על אזרחי עזה. דבר אלקטרוני זה טוב, אבל אני עצבני. דבר אלקטרוני זה טוב, אבל אני עצבני. דבר אלקטרוני זה טוב, אבל אני עצבני. דבר אלקטרוני זה טוב, אבל אני עצבני.